דיברתי איתו, אמא שלו דרך הטלפון. אמא שלו הרביצה לו דרך הטלפון. אהרון תנתן. אהרון תנתן. עכשיו, קבלו, מחיאות כפיים, את הדי-ג'יי, מתן לוי. קורי, אהרון איננו. אהרון איננו. אהרון איננו. אחי, תקנה מגף חדש. מה אתה מונח סיכור? דבי. להגנתי? לטובתי שזיינתי את אמא שלו. טובה, לא לטובה, אמא שלך רעה. נעלה אבא שלך אשכנזי, הלבן הרוסי אמר עלק מרוקאי. תקעו לו, הוא אמר עלק מרוקאי. צ'יוואווה אבא שלו, עלק מרוקאי. אבא שלך כלפית שמורה בשרה. אמא שלך, הכלבה מעורבת ב... אני חושבת שבור מדמרגן אמא שלו בהצעה. לא רואים אותך על הסרט. רגליים של סנדי. תן לי, עשו רק לבד בבית, מה נתנו לו לאכול? חתולי. אלכס נאור דיבר איתו. מה הם השאירו לך לאכול? אז זה לי. אלכס אהרון, הוא יזרוק לך רימון לבית עם עוד פנציטה בקיצור, זה אלוהים בספר. אלוהים. הבטח לנו נוף לשבת, כל 300, מתן לוי. ראית את זה? מה, איפה? אמא, הבטח לנו נוף לשבת, מתן לוי. כל 300. איפה? כל הדקה. היה לקורינה בובה. בובה כזאת יבחור כזה, נכנסתי לו, לא נכנסתי אותו בבית של אהרון ולא, אהרון ככה תיקה בזה. להכניס לקו שלם משהו, שכחת אותו באותו זמן. לא, אז בא, אחרי כך קורינה כמו הגלמים האלה, מריחה. רגע, יש מתן. דרך מלקקת את הצווארון הזה איפה שהכנסתי אותו. מה עם המור? קנה בשניצל. קורינה בשניצל. שמים לה את ההורמונים שיש לה, אני יותר זונים, יש טוב. איך שאומרים, אבל באישה זה חלק מהאישה, אז אמא שלך העבירה לי את זה גנים ככה דרך השביים שלי. עוד 7 שנים, אהרון כושר, אני שוש יותר מעמיד, מי מתעשק איתי? בינתיים יקיר בוכניק נותן לך כפות. בוא לפה. אוי, זה מעצבן דורק עליי קפה, דורק לקפה. איזה הורד למה שאתה? אתמול בבדיקה, אהרון יקיר זרק עליו קפה. מתן, איפה משה? סן גלאס, איך אומרים? מרוב שאמא שלך זקנה, היא מוציאה שערות ככה, יודעת שכבר נושרים לה שערות, זה מחלה סרטן. אז בחיים לסוף. שתדע, בריה. הוא מדחף לו. יש לך שתקים להתבקע. תראה, תולי אותה על הברבר. היא חצוי. תחתוך אותו. לא, משה אמר לי בת זונה. אופיר, בוא תלם את זה, אופיר, דבר עליו. ברוב שאמא שלו שמנה, היא הלכה לאודישן של סקס זר הגדולה, קיבלו אותה בתור העיר הגדולה. נפל לי כל הזין, אני נשכה לי אותו. מוזיקה עם הספונציה, טענה? אוי, יאללה. איך הוא שם את הפפיון? זה יכול את הספונג'ים האלה שיש את החור באמצע. כל זה מה שאמרתי. מתן. קוראים בטח שהיא זונרת. מי לא פתח אותה? פה על הסוכה. מה זה חושב לי משהו? למה הם פרצו בביתה? הם ראו את קורינה, הם באופן. אהרון נוסע לקדיש, התקדל והתקדש. בעצם לא צריך שתמות. מה זה בסעה ברקו? אמא שלך מתקלחת כל הפישפיש, היא עושה ככה עם ה... דינה דודי. מה עם הדודי? היא עושה ככה עם המים. אמא שלך מרגילה זודי. הפישפיש יוצאים לבקוס. בואי מרים, בואי! זה שיש לי אמא שלך, זה כמה שפירות. אבא שלו בא, איך שרים? זה תהילה. למה? מה זה? זה תהילה להיכל. תהילה. מה זו המרים הזאת? אפרת השופרת. מה זה? משה, עם הצוואר של ציון אמר. אפרת החפר. אבא, אבא ביתי. אבא שלו בא לו, אהרוני! לא בשביל לשטן. דלי בזר מצד כדרך הטלפון. אמא, תסגרי את הטלפון.
סתרה. הקשר לחמש, ביטוח קוראים. אני לא אמרתי לו, הוא נזכר לבד. די כבר! הסבא שלך כבר התאפס! עוד פעם קלל, אני אזיין אותך. אהרון, סבא שלך כבר התאפס! עשו לי לא טוב בהיפוכו. התאפס? ואצלי יכניס בו פעמיים! פעמיים בשבוע. ותראה, זה אמא שלך רעה! אמא שלך רעה, שומר מסך! היא לוקחת את המסים! אמא שלך המסומנת הזאת רואה שכיפה קטנה עם פנס. אמא שלך סינדרלה, המכוערת הזאתי. אבא שלך הבן זונה הזה, הוא קם ב6 בבוקר, יש את המטאטא רחובות, אין לכם משחת שיניים בבית. הוא לוקח מטאטא לכולם את השיניים. הנה אני אמא שלך ואבא שלך ממאורת השטן. אמא שלך, לדוגי שדברים שלומים. אבא שלך זיין את אחותך. מי זה הקרולינה הזאתי? אתה יודע, למה המציאו עליהם? אני אמא שלו את השיר. אתה לא... היי! אני אריקו! עבר כבר שנה! ועד שלא ראיתי את העלוני! זה לא שסבא שם מצד, מה תעשות? הוא עלה מוונצואלה. נעלי משך הפעמים, סבתא שלך הזאת. בן זונה, בן זונה, אמרתי לאבא שלו, כי ידעתי סבא שלי. זה לא שם של אתיופיה, בן זונה. זה שם של ארמו. אבי ממו. הלו? זה בן זונה! למה אתה לא מדבר איתי? לא אתה לא נתן לו את הסיפור. נתתי לו, באלוהים. הוא לא נתן. אל תשקר. לא! עם השערות בשיניים, המכוערת הזאת. יש לה גורמת על השיניים.